עיקר הפעילות ביחידה הייתה בצורת, בטול, תורת לחימה, שנקראת סיר לחץ. סיר לחץ זה בעצם שיש לך יד, בית מסוים, ואתה סוגר עליו מהבתים מסביב, מקטר אותו, ובעצם לוחץ על מי שבתוך הבית לצאת החוצה. הלחץ היה מתבצע באמצעות קריזה, היינו קורזים, אבל ברגע שלא היה יוצא עם מישהו קורז, אז אתה מתחיל לדרדר, מה שנקרא. מדרדר את, את האמצעים שאיתם אתה בעצם לוחץ. אחרי הקריזה היית מתחיל ירי לפינות של הבית, אז ירי לבית עצמו, על הקירות. משם זה היה ממשיך גם אבנים לתוך החלונות, רימוני הלם לתוך הבית, לתוך החלונות, לאו, אם צריך נגב, ובסופו של דבר, אם לא קורה כלום, זה פשוט D9, לוקחים D9 ומורידים את הבית. פשוט את הבית כפי שהוא מורידים אותו. עכשיו זה לא היה חייב להיות דרך אגב בית של, של, של המבוקש עצמו, זה יכול להיות כל מידע שאמר לנו שבעצם באותו רגע המבוקש נמצא שם. אם זה היה מסעדה בבניין, זה היה מסעדה בבניין, וכל המסעדה הזאת הייתה הולכת. הפעילות הראשונה שלי הייתה לדוגמה בבית של זונה. בבית של זונה, שאמרו שהיא הייתה מערכת בכירים, ובסופו של דבר כל הבית, ירינו בנגב על הבית, הבית נשרף, ואז בדיניין והוריד את הבית, וכל הדבר הזה עלה באש.